לפני שאנחנו חוגגים שוב את האקט הדמוקרטי, רצינו להושיב את החברה הישראלית על ספת הפסיכולוג. מה הסיפור שלנו בעצם? כשאנחנו הולכים לקלפי, במה אנחנו בוחרים? מה האפשרויות שלנו? איפה נעלם בכלל הסיפור והשיח על הכיבוש והסכסוך הישראלי-פלסטיני? בשיחה איתנו השתתפו ניצן וייסברג ופרופסור דניאל ברטל. פרופסור דניאל ברטל, פסיכולוג פוליטי באוניברסיטת תל אביב, מומחה לחקר אספקטים פסיכולוגיים חברתיים של סכסוכים אתניים אנימים ומתמשכים והסכסוך הישראלי-פלסטיני. באחרונה הוציא ספר אזור הנוחות של הסכסוך יחד עם פרופסור אמירם רביב. ניצן וייסברג, מרצה ויועצת דיזיין תינקינג, פעילה חברתית בנושאי חינוך. פרופסור יועצת באוניברסיטת סטנפורד ומלווה ארגונים בתהליכי חדשנות ופתרון בעיות. על מה נצביע בקלפי? האם לכולנו יש שם ייצוג של הערכים שלנו? אנחנו כרגע, יש לנו באמת נענים להגדרה הצרה של ביבי לא ביבי. זה מה שאנחנו כרגע עושים. החברה התפרקה. זאת אומרת, יש לנו היום שלל של חזונות, מטורות, שלא מתחברות ביחד. בכל החברות שאנחנו רוצים להידמות אליהם, יש איזה בסיס משותף שעליו אתה יכול לבנות. צרפת, אפילו איטליה, יוון, יש איזה בסיס, ומשם צומח ימין, שמאל, מרכז. בסיס לאומי. נכון, מוחק. אצלנו הסיפור הזה התפרק. אני חושבת שאנחנו כחברה לא החלטנו האם אנחנו באמת מדינה שמעניקה שוויון זכויות ללא הבדל דת, גזע ומין, או שהיא רק ליהודים. האם אנחנו כאן כדי להיות מדינה ליברלית, נאורה, עבור כל אזרחי ישראל, אזרחי ואזרחיות ישראל, או שאנחנו כאן בגלל שהתנ"ך הוא נסח טאבו על האדמה הזאת, זכויות יתר, עליונות יהודית וכן הלאה. אנחנו לא החלטנו את זה, באמת לא החלטנו. למה החלטנו? אני לא בטוחה. אני לא בטוחה. חבר'ה, עד שלא יהיה שמאל עממי, לא ציוני, אנחנו לא החלטנו. כרגע החלטנו. 65% הם בדיוק. לא מעניין אותם דמוקרטיה, לא מעניין אותם כיבוש. יש פה בועה. אני אגיד את זה ככה. לתפיסתי, אנחנו חיים בבועה. חצי מתלמידי כיתה א' לא לומדים ליבה, או לומדים ליבה ברמה מאוד נמוכה. מי שמחזיק כאן את הכל, 60% מהייצוא זה 2% מההייטק. אחראים על 60% מהייצוא של מדינת ישראל. תל אביב אחראית על 30% מהמיסים. יש פה בועה. יש פה איזושהי אשליה שאפשר להמשיך לקיים את החזון המשיחי הזה. אבל קוראים לזה קפיטליזם גם. זה לא, זה לא. הבועה הזאת, הכלכלית. זה בועה כלכלית. הפרוגרסיבית. אם לפי פרופסור דן בן דוד, הכלכלה המודרנית של מדינת ישראל, זאת היא שמשלמת על כל הטוב הזה שכולם בסדר איתו, נשענת על 130 אלף איש. זה 130 אלף איש. עם ה-130, וקצב בריחת המוחות ממדינת ישראל, גדל פי 4 בתקופה של נתניהו, והוא גדל. ככל שהחזון המשיחי, ככל שיהיה פחות זכויות אדם, ככל שהמחנק הסמכותני יגבר, יכול להיות שזה יהיה נפלא לחלק מהאוכלוסייה. אנשים שיש להם ברירה יקומו ויותר ויותר ילכו למקומות אחרים. זאת אומרת, יש לדבר הזה סוף. אם מתוך ה-130 אלף איש האלה, 50 אלף הולכים, אנחנו נראה פה סוג של קריסה. אני פעילה. סוציאליסטית, צעירה, ערבייה. ואני לא יודעת למי, אין לי שום קול. אין לי, גם הקול הערבי שלי נדחק למשהו שהוא לא באמת מגוון, ואין לי שם באמת קול, כי דחקו אותנו לתוך רשימה משותפת, תרתי משמע, אוקיי? וגם השמאל בישראל הוא לא שמאל שמייצג אותי כערבייה, וגם לא כצעירה, וגם לא כמישהי שיש לה איזשהו השקפות עולם סוציאליסטיות שבאמת רוצה להמשיך. אני, ומשבר האקלים, אנחנו לא מדברים על זה בכלל. וזה שמאל, זה השמאל. איפה הקול של השמאל? מרצח רבין, האנשים כמוני,
נכנסו לשיתוק, לפחד, לפחד פוליטי עמוק. הדור שלך, נדמה לי, שנולד בערך סביב רצח רבין ואחרי, אתם הגעתם לגיל בשלות עכשיו, וזה בדיוק הזמן שבו צריך להבין מה אתם רוצים, איך אתם תופסים את המציאות. אתם לא חיים את הטראומה הזאת בתוך הורידים שלכם. וזה העתיד. העתיד היא להבין את הצרכים שלכם. כמה? אז תראי, יש פה הגמוניה שולטת של הימין. אבל אם היא לא עומדת במקום אחד, אם היא מתקדמת לקראת הסמכותנות, פגיעה קשה בחופש עיתונות, פגיעה במערכת במשפט, התקפות על פרקליטות, שיסוי, דלגיטימציה של השמאל, עוד הצלחה בלתי רגילה, והשמאל נכנע לדבר הזה. השמאל אכן נכשל. לא הצליח להתרומם, לבנות אלטרנטיבה, להביא סיפור מעניין שיתפוס את הציבור, וכאן אנחנו עומדים ברמה הזאת. אני אשמח לתת דוגמה על הדבר הזה. יש איזה מין שיח מזלזל כזה בתל אביבים, שותי אספרסו. תל אביב מספקת 30% מהמיסים של מדינת ישראל. זה המנוע הכלכלי של מדינת ישראל. אנחנו כאילו מתנצלים, לא לוקחים על זה בעלות, ונותנים את זה במתנה לצד השני. כי זה התקפות בלתי פוסקות, של שיסוי, של הכפשה. הרי זה הסיפור. נכון. איך צומחים משטרים סמכותניים, אתה צריך אויב. אויב פנימי, אויב חיצוני. אויב חיצוני, יש לנו חיזבאללה, איראן, בוצים כאלה. חמאס, אבל גם פנימי. לאן נעלם הכיבוש? ולאן הסכסוך נעלם? בוודאי הוא נעלם, הוא נעלם מזמן. זאת אומרת, דאגו לזה, והייתי אומר, זאת אחת ההצלחות הגדולות של הימין, שהוא מחק גם את המילה וגם את התפיסה, זאת אומרת, בתודעה, לא קיים כזה דבר. אני חושבת שהכיבוש וכל הסכסוך הלאומי גם עשה משהו מאוד בינארי ושיח פוליטי מאוד בינארי של ימין שמאל, שלא כולל אפילו את החברה הפלסטינית בתוך ישראל. יש ימין שמאל ויש את הפלסטינים, ואין באמת שמאל עממי שבאמת מצליח לבטא את הצרכים ואת המציאות של החברה ושל האנשים שחיים פה. לא כך התכוון נתניהו והימין, סער ובנט, אבל הוא חזר דרך כמובן בית הדין בהג, והוא ילווה אותנו. זאת אומרת, אי אפשר יהיה להתחמק מהסיפור של הכיבוש. הוא יאיר כמו שמש כל פעם את מדינת ישראל. אנחנו בתוך בועה שכרגע הימין מטפח כאילו אפשר לקיים אותה, כאילו אנחנו באמת יכולים להיות מדינת לאום משיחית, סמכותנית, דתית, פונדמנטליסטית, זה לא בר קיימה. כדי שאנחנו באמת נדרוש שינוי ונביא למנהיגות שתשרת את כולנו, אנחנו צריכים פוליטיקה חדשה. וכדי לבנות פוליטיקה חדשה, אנחנו צריכים לספר את הסיפור מחדש. ואנחנו צריכים לעשות את זה ביחד. ואני חושבת ששותפות ערבית-יהודית דרך חובה. אין דרך אחרת. זה באמת המפתח לדבר הזה, כדי לבנות באמת שמאל שישרת את כולנו. ובינתיים, עד אז, ביום שישי הקרוב, לכו להצביע.